בתחנה ביבר שבע עמד קטר ומספרו 7414 קטר קיטור תשוש קטר קיטור ישן עמד בתחנה והעלה אשן הגיע את לזוז המבקר שרק וגם נתן את הסימן בדגל ירק רק ליבו של הקטר התחיל הזי לפעום והוא מוכן לצאת לעבר הצפון וצ'יו צ'יו צ'ו והקטר נשב וטיק טיק טק הגלגל דפק ואז הפסים זה לזה אמרו 7414 זהו בדרך לצפון הם התקדמו לבד עברו בתחנות, אך הקטר שם לא עמד עברו בתוך שדות, עברו על פני קשרים ושנוסעים מהר המרחקים קצרים נחל הכישון קטר כזה ישן שבור מלוכלך איך ארבע קרונות עם הנושאים הוא עוד משך עבר הוא כמו סוס כל בורק הוא אימץ לבבו כמעט הוא כבר חשב להתפוצץ אך צ'יו צ'יו צ'ו והקטר נשב וטיק טיק טק הגלגל דפג ואז הפסים זה לזה אמרו 7414 זהו כן רבותיי ורבותיי, ככה זה כשמזדקנים, קשה לסחוב, זה לא מה שהיה פעם. בקיצור, דור הולך ודור בא והצעירים נרתמים וסוחבים. ואז איזה דיזל בריא אומר לקטר קיטור, שמה, תפסיק לספר לי סיפורים על המנדט ועל האנגלים, ועל הנסיעות שעשית מביירות ועד קנטרה, זה לא מעניין אף אחד היום. אנחנו 16 הדיזלים הגדולים עושים יותר מ-100 קטרי קיטור. אז זו, זו, זו.